Love. Webbers? Look at that. It's flashing battery. Shlomo's flashing battery. רון, קיבלת בלון? קיבלת בלון? תחזיק, תחזיק רון, חזק. תחזיק חזק. מוזיק? יופי. אל תעזור. מה זה, עובר אותנו. איפה זה קורה? Let's go.
Say cheese, Beth. Cheese. That's gonna be on tape. Where's my guy? What was it? What is it? תגיד מה זה, דבר. Pa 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 pam. Please don't shout. Put it good. Ron. Ron, תסתכל עליי. This next song is at the church. I hope for bringing a hand down. Take out, Trish. חזק! אני בוכה בטלוויזיה. כואב לו. כואב לי, תן לי, תעשה לי טובה. לא, רון, תיזהר. תן בוקסים. עכשיו אני הולך להרביץ מכות לרון. תן בוקסים, רון. בטוסיק. תראה את הטוסיק שלך. תסתכל על הטוסיק שלך. אתה רואה את הטוסיק? אתה רואה את המכות? אני רואה את הפופיק שלך בטלוויזיה. אני רוצה לראות את הפופיק שלך בטלוויזיה. הנה הפופיק שלך בטלוויזיה. תראה לנו את הפיפי בטלוויזיה. איפה הפיפי שלך? תוריד את המכנסיים ותראה לנו את הפיפי בטלוויזיה. הנה, אתה רואה את הפיפי בטלוויזיה? זה יפה להראות את הפיפי בטלוויזיה? רון. מספיק! לא יראה, הוא לא יראה. רון, אתה הולך לישון? רון? אתה הולך לישון? רון? מספיק עם הפיפי. זה ייפול לך. אתה הולך לישון? אם אתה תחזיק את זה כל הזמן, זה ייפול לך. אתה הולך לישון? יש לי חדשות בשבילך. אתה הולך לישון. אתה מדבר על ים כמה? כן, אני מדבר, ואתה שומע? אתה שומע אותי? אתה עכשיו הולך לישון.
תכניס את הפיפי כי זה ייפול. אחר כך תעשה פיפי כמו אימא. לא, אימא גם מסקרה. יאללה, לישון. לא רוצה לראות אותך בפרצוף שלי יותר היום. מספיק. לא. אני לא אהיה חבר שלך. יאללה. ברון. אתה רוצה שאני אהיה חבר שלך? לא. רגע, אתה רוצה שאני אהיה חבר שלך? לא. אתם תפעת. תראה את הפנטאוז. שני צדדים, גם פה וגם מצד שני. זה פיפט, זה שם סנטרל פארק ווסט. שני צדדים, לא? כן. יותר למעלה כבר, לא? ב-90 זה פה. מה, הוא חזר? מתי הוא חזר? רק אחרי לא סיבה למה כואב לך את הכל. טוב, זה אבא. שאני זוכרת? נכון? רון. רונצ'ו, תסתכל על אבא. הכי יוצא. יש לנו עושה לו צ'יס. My shoulders to get out of the jacket. I don't like doing it now. Two, I want people at 110th Street to hear you. Three, go. Here he comes. Also, what's the show's over there? It's like a guy that sells ice cream there. Go get some ice cream. That's my commercial. It's a good one. Count it three. Here we go. Showtime. Yeah, that's a good idea. Louder? All the way on the right.
עולים לאונייה. שלום. פאפי! שלום. פאפי, יא פאפי! אוקיי, אוקיי, טאני, אוקיי, דה קאמן, אין לו. פאפי! יש פה משהו. לא, אין לו גובה של הג'ירפה? בערך. כן? כן. רייצ'ל, אתה לאונייה? הכל בסדר? אפשר להפליג? איפה רון? רון, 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 תסתכל על אבא. רון, מה אתה עושה? יושב טוב? אתה יושב טוב? ציפור. לעשות ציפור? אנחנו הולכים לאכול עכשיו. בוא תגיד, תשב על יד השולחן, שב על הכיסא. לך לסבתא, לך לסבתא, רבא שבי. לך לסבתא. כן, בכיסא שם. כן, אמרתי לך. בוא שב על אמא. עם הציפור, אתה רוצה ללדת ציפור? כן. הנה, ותגיד בתיאבון. בתיאבון. בתיאבון, אתה... תודה. אתה רעב, רון? רעב, רון. תודה.
יופי שלי ילד. מותק שלי ילד. נגיד שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. תודה רבה. טוב, אנחנו פסל החירות. איפה גברון? אתה רואה את הפסל החירות? אתה רואה אותו? רון, אנחנו באונייה, נכון? איזה אונייה אנחנו... אנחנו נוסעים מי... אנחנו בפסל החירות. אבא, תראה את עצמך, אבא. נו, זה אחד המקומות הכי מפורסמים בניו יורק. זה הסמל של ארצות הברית. גברת אחת והנה עוד גברת והנה עוד גברת והנה רון שזה כהה כל כך? זה כזה כהה. אני רואה אתכם כהים. רון! לא חשוב. כן. עכשיו מגיעים למנהטן, וזה הכניסה, הנה התאומים. וולד סנטר, הבניין הכי גבוה בעולם. פה זה האזור הפיננסי של ניו יורק, מרכז העסקים, הבנקים הגדולים, חברות הביטוח הגדולות. וזה הקצה הדרומי של מנהטן. הקצה הדרומי של האי. יופי, זה משגע. הנה, אנחנו באזור של וול סטריט, אתה רואה אבא? נו, אתה רואה? נו, אבא. מרשים? נו, איך זה? צבי יותר. היה כדאי לבוא. אבא, ושמה זה הבורסה, זה הבורסה של ניו יורק, איפה שהפסל של...
знаешь, баба? М? תשיר יפה, תשיר יפה, שיר שיר יפה. תשיר שיר יפה. נו? איזה שירים אתם שרים בגן? תשיר שיר שאתם שרים בגן. איך קוראים לחברים שלך בגן? תסתכל למצלמה. אני עזיתי למה? אבל איך קוראים לחברים שלך בגן? תספר. למה? אני עיתי. תספר איך קוראים לחברים שלך בגן. אני הלכתי לגן. פינגרבלט, נראה. כן, אבל איך קוראים לחברים שלך בגן? תצלם אותך. לא רואה. תקום. תראה לי את הצטועים שלך בחדר. אה?
תראה לי את התצועים שלך בחדר. מה זה? יהיה פה משהו. מה זה אבל? מה זה רון? צו, באנגלית? צו.